היום אנחנו פוגשים מכשיר חדש לייצור ביתי של גבינות שפותח לאחרונה על ידי נעמה אביהוד. היא בחורה מוכשרת שמסיימת את לימודיה במכון הטכנולוגי בחולון. אני חובב גבינות ואוהב מכשירים אסתטיים, פשוטים ופונקציונליים. כמו שאתם יודעים, האוכל שלי צריך להיות בריא, זול ומפתיע. אז תכירו את הדיירי שף. עם המכשיר הזה, בעלות של כמה שקלים, אני מכין גבינות שמפתיעות אפילו את חמותי. אז יאללה, לעבודה! הבוקר בא לי על גבינה צפתית. אני פשוט מוזג את החלב אל תוך פתח המכשיר, לוחץ על כפתור המערבל, לוחץ על כפתור הטמפרטורות עד הטמפרטורה הרצויה 42 מעלות, מחכה 2 דקות, שבסופן אני מוסיף כוס מים עם 3 טיפות אנזים. מוסיף את המים עם האנזים לתוך המכשיר, סוגר את המכשיר, מחכה חצי שעה ובינתיים אני הולך לקפל כביסה. חזרנו, הרבה כביסה. כעת מגיע שלב החיתוך. הגבינה נמצאת במצב של ג'לי ואנחנו רוצים לחתוך אותה לקוביות, וכך זה נעשה. נלחץ על כפתור הערבול ואני אעשה הפסקה קצרה, אני הולך לשתות קפה. חזרנו לשלב האחרון של התהליך. עכשיו אנחנו מסננים את המים מתוך הגבינה. עכשיו הגיע הרגע שחיכיתי לו. אני יכול להכין את הגבינה שאני הכי אוהב ולבחור את המוצרים בעצמי. אני בוחר להוסיף אגוזי פקן. יופי. עכשיו אנחנו נשפוך את הגבינה לתוך התבנית להתייצבות סופית. נחכה כשעתיים, ובינתיים אני הולך לבחור יין ממרתף העיינות שלי. עכשיו הגיע הרגע שחיכיתי לו. בתיאבון! עולה!